שלום, ברוכים השבים לערוץ שלי. הפעם אני מצלמת סדרת סרטונים שקשורה בהיגוי של צלילים. הצליל הראשון שאני רוצה לדבר עליו זה הצליל של הצדיק. אז אם ילד בגיל צעיר לפעמים צריך עבודה ספציפית, אינטנסיבית, שתכלול משחק, שתהיה לפי הקצב שלו, שמותאמת לו, ילדים בגיל היסודי לפעמים מספיק ככה להדליק להם איזה משהו, הם מבינים את הפרינציפ, מבינים את הרעיון, וכבר עובדים לבד, משפרים לבד, מיישמים לבד. לכן, לפעמים כשמגיעים אל הילדי בית ספר, אני רואה את ההתקדמות מהירה יותר וטובה יותר מאשר ילדים צעירים, שאני צריכה לייצר להם את המוטיבציה לעבוד. הצליל הראשון שאני רוצה לדבר עליו, זה הצליל של הצדיק. למה? כי אם הילד יודע להגיד תף, ויודע להגיד סמך, אז צדיק זה בסך הכל שילוב של תף וסמך ביחד. ילדים בגיל יסודי, אם ניתן להם את ההיגיון, את התיאוריה מאחורי, ברמה שלהם כמובן, ונעשה איתם איזשהו תרגול פשוט של כמה ימים או כמה שבועות, יכולים לתפוס את זה מהר, ואז לא צריך את העזרה של קלינאית התקשורת. בעצם קלינאית התקשורת לתפיסתי עוזרת אצל ילדים שהצלילים לא נרכשים להם בטבעיות. כמו שילד, אנחנו נעשה לו רר כדי למד רר, ולא צריך ללכת לקלינאית תקשורת. מתי נלך לקלינאית התקשורת? כשאנחנו כהורים לא מצליחים ללמד אותם. אבל יכול להיות שאנחנו כהורים בעצמנו לא חשבנו עד הסוף שצדיק זה בסך הכל תף וסמך ביחד. ואז כשנסביר להם שזה הם יבינו את הפרינציפ. ואז רק צריך לעשות שינוי. כי הילדים רגילים להגיד בתור סיפור, נכון? ולא ציפור. וצריך לעשות איזשהו שינוי של הרגל. ואיך אנחנו עושים את השינוי של ההרגל. אז בשלב הראשון, וזה הסרטון הראשון, אנחנו פשוט נסביר להם את ההיגיון. נגיד להם שצדיק מורכב מ-ת ו-ס. בשלב השני, תוך כדי משחק או בלי משחק, בכל יום 5 פעמים, 10 פעמים, נתרגל איתם, שהם אומרים ת, ס, עם רווח, עם מרווח. הם אומרים, אני אומרת, אני גם צריכה להגיד, אני צריכה לתת את המודל. הם צריכים להסתכל על הפה שלי, לשמוע אותי, ואז להפיק את זה בעצמם. אז אני אומרת, ת, ס, אני אוהבת להוסיף ידיים בשביל ההמחזה. ת, ס, ואז הילד. ככה במשך שבוע, 5 עד 10 פעמים ביום. אם הילד לא מצליח לעשות אז הבעיה היא עוד קדומה יותר לצדיק. אנחנו פה עוסקים רק בילדים שיודעים להגיד תף, ויודעים להגיד סמך. אפשר ישר לקפוץ לעניינים, ולהגיד אוקיי, היה לנו עכשיו ננסה לצמצם ביחד. אולי להוסיף אפילו תנועה של פתיחה של בקבוק עם גזים. אם הילד לא מצליח, אז נחזור. אם הילד הצליח בבודד, מעולה. זו ההתחלה. ואם פה אתם יכולים לנסות להכניס לו את הצדיק לכל מילים. אם הילד או הילדה לא הצליחו, משהו שם קשה להם בהבנה, משהו קשה להם במוטוריקה, אין להם את הסבלנות או את הרצון לעבוד עם ההורים שלהם, שזה גם קורה, אין בעיה. הקלינאית תעזור לכם, וזה בדיוק התפקיד שלנו. אבל אם אתם כהורים יכולים ללמד את הילד שלכם לעשות אז מעולה, ולכו על זה. זה יחסוך לכם המון זמן המתנה. בתגובות למטה אתם יכולים לכתוב לי אם הצלחתם, ואם הייתם רוצים את הטיפים לאיך להכניס את הצדיק גם לתוך מילה. אם צפיתם בסרטון עד עכשיו, אני אשמח שתירשמו לערוץ שלנו ותיתנו לנו לייק. אם אתם מכירים מישהו שצריך עזרה עם הצדיק, זה יהיה מעולה בשבילו אם תעבירו אליו את הסרטון. בהצלחה.